ציפורי. בוקר טוב, אבי. בוקר טוב. מה היה אתמול, אלי? תקשיב, אבי, אני אתן לך תיאור שצריך לטלטל כל אזרח בישראל. נכנס דוד שרן לבית קפה 3 שבועות לפני מעצרו בתיק הטרדות, תיק 3000. לפגישה עם חבר ילדות שלו, נניח לשם בצד. אתה יודע מה קרה? מה? הופעל נגדו פגסוס שהפך את הסלולר שלו למכשיר הקלטה. מה? הופעל נגדו פגסוס בצורה לא חוקית. הפך את המכשיר הסלולרי שלו למכשיר הקלטה, והקליטו את כל השיחה עם חבר הילדות שלו. הקליטו. עכשיו, איך אנחנו יודעים? כי כנראה בשיח הזה עלה שמו של נתניהו, לא בהקשרים שליליים, והיחידה החוקרת, כמובן באישור הפרקליטות המלווה שמאשרת כל צעד, הפיקה, תמללה את השיחה הזו והגישה ואיחור להגנה את התמליל הזה. זאת אומרת, יש הוכחה שהופעל פגסוס נגד דוד שרן בצורה לא חוקית, ושתומלל בצורה לא חוקית השיחה, תמללה בצורה לא חוקית השיחה הזאת, ותאר לך כמה שיחות הוקלטו ותומללו של דוד שרן, אם אני מניח... אלי, תרשה לי. עניין הפגסוס הזה לא דבר שפורסם עד לרגע זה. פורסם באופן כללי שהופעל נגד דוד שרן פגסוס, אבל הפרט הזה, ההיקף הזה... זה פרסום ראשון. זה פרסום ראשון, פרסום, כן, נחשף אתמול בדיון... היה תמליל, אב קרש. לא, כי לא צייצת על זה אפילו. אני הרי מקבל... צייצת? אוקיי. סליחה. אז אולי אני אתחבר. אבל אני אגיד לך, זו רק אינדיקציה קטנה להפעלה השיטתית, הפסולה והלא חוקית של רוגלות נגד אנשים בתיקי נתניהו. הייתה ועדת מרר, היא מרחה את כל הסיפור הזה, שפה ושם היו איזה תקלות ושגגות עם פילבר ועם שרן, אז זה לא תקלות, זה לא שגגות, זה שיטה, ואני מניח... מי היה המפכ"ל אז עם הפגסוס של שם? רוני אלשך? מר אלשך, כן. יואו. מר אלשך כמובן. ותאר לך שהם פרשו לחיים שלו לפני שהוא בכלל נעצר בתיק הצוללות, ורצו לעשות פישינג לנתניהו כמובן, והוא אמר את זה במפורש דרך אגב, בחקירות שלו, והוא היה בחקירות בתיק 3,000, 4,000 ו-1,000, ללא יוצא מן הכלל, אמרו לו, תן את הראש של נתניהו, תן כל מידע, תן איזה תחלוך שאתה רוצה, על נתניהו, אנחנו כבר נסתדר איתך, אמר שרן, זאת אומרת, אנחנו נחליק לך את הכל, הוא אמר להם, משהו בסגנון של שאול אלוביץ' אומר, אין לי מה לתת לכם. אין לי. לא היה לי ואין לי. והוא אומר את זה עד היום. עכשיו תראה, צריך לשאול למה אבי דוד שרן בכלל הגיע למעמד של תביעה בתיק 4,000 ותיק אלף. משהו שקשור בצוללות. כן, תיק צוללות הוא נאשם, יש כתב אישום נגדו, שעובדת לו זכות החפות, כן. ויש לו טענות טובות מאוד. כי הם ירביבו את כל התיקים, הם גם הספירו אותם, 1,000, 2,000, 3,400, והוא הבין בכל החקירות, תביא משהו נתניהו בתיק 1,000, בתיק 4,000, 3,000, תביא משהו. אנחנו כבר נסתדר איתך. עכשיו תראה למה הוא הפך בתיק 4,000, בתיק 1,000, לעת תביעה, כביכול. בגלל שני חצאי משפטים שהוא נתן להם. פעם אחת הוא אמר שבפגישה עם נתניהו, נתניהו כביכול אמר לו, יש בעיה בבזק. מה? אתה יודע מה קרה? הם הובילו אותו באף. הייתה לו גרסה ברורה אחת משמעית את חלן קניין, לא נתן לי שום הנחיה, ואם חישו לו בן צור, עובדים בן צור, אם חיש לו, איך הובילו אותו באף להגיד את החצי משפט שלא נאמר בכלל? שמע, אלי, אתה מקבל פה חיזוק ממשפטן כן. פרמייר ליג, שתוך כן. כדי השיחה איתך כותב לי בהי לשנה. זה סיפור מטורף, מה שציפור יביא כאן, הוא כמובן בלתי חוקי. נכון. בעליל, כל הסיפור הזה עם הפגסוס נגד דוד שרן, והוא מוסיף וטוען שדוח מרארי הוא דוח שקרי, כי דוח מרארי אומר שהכל היה בסדר. יו, אני כבר לא יודע מה נכון, להגיד לך. נכון, נכון. נכון, אני אומר לך שאפילו...
לא רק נגד דוד שרן, אפילו נגד חלק מרכזי, אם לא כולם, באנשים המרכזיים סביב תיקי אלפים, סביב נתניהו כמובן, פגסוס, ורק תבין אבי, שאחרי שהם הפעילו את הפגסוס הזה, הם לא מצאו שום דבר. הם לא מצאו שום דבר בשיחות הפרטיות, במאות, בעשרות ומאות בשיחות הפרטיות, שהם האזינו להם בצורה לא חוקית, כן, לא מצאו שום דבר לנתניהו. כשהם לא מצאו שום דבר לנתניהו, הם המציאו כל מיני תזות. גב הספקה שוטף, סיקור חריק, סיקור רועד, התוות רגולטוריות וכדומה. ועוד אנקדוטה, רק לסיום, אם יש לי כמה, 2-3 דקות, אבי. לא יודע אם יש לך 2-3 דקות, בוא נתפשר על 2-3 שניות, ואתה כבר תבין, כן. דוד שרן אמר בהתחלה, והוא טעה, שנתניהו ישן 3-4 סיגרים ביום. זה מראה. כן. לא סביר שבן אדם ישן כמות כזו קל מחום או שזה ראש ממשלה או משהו טעה, אבל הם הלכו עם התזה הזאת כדי להצדיק את קו ההספקה השוטף, עוד בלוף, והתגלו עוד בלופים כפי שהבטחתי לך אבי ולכולם, ורק הפרומו בקצה הכחון למה שעוד יחסק אלי בה. ואתה מכיר אותי והשופטים, כן. השופטים, אמרתי לך, אני חושב שיש התקדמות באי-סביות חוסון שלהם, לדעתי, ואני מסכים איתך, הם עדיין מאופקים לכל מה שנשמע, במיוחד הסיפור... אלי, מאופקים זה אנדרסטייטמנט של הדור. אז אני נוטה להסכים איתך, ואני חושב שהם צריכים, בוא נגיד ככה, לדפוק על השולחן, ולהגיד לפרקליטות, לפחות להשמיע איזושהי אמירה ערכית, שיפוטית, חברים, איך הוא תעשו חושבים, כן. ונעברו פה עבירות חמורות מאוד, כן. מאוד חמורות, כן. על ידי המערכת החקפת החוק. אלי ציפורי, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. ביי ביי.